חברים. זה סושי, והוא כמובן הוא הגיע, ואמא שלי הזמינה שתי דברים, נאמס וסושי רגיל. פשוט. תודה שהתקשרנו לו. הנאמס הוא שלי. גילי, מה זה נאמס? זה שלך? אוקיי, איפה הסושי שלי? נודלס כפרי. לא, שלי, רגע, יש עוד אחד? סושי? לא, אין עוד אחד. זה שלי. אז מה שהיא גם... לא! היי, מה קורה? תראו את הצבע החדש שצבעתי. די, רוני! איזה אופי מושלם. רוני, תשחקי לי את זה. נכון. לא אוהבת היאקי. זה חשוב. מה? כבר באה, חכי. תפתחי לי גם את זה. כן, בסדר, חכי. יודעת מה? אני לא פותחת לך. את אפילו בבקשה. ניסית, אוקיי? אני גם צריכה רוטבים, זה כל מה שהם נתנו? אני צריכה... אני מבינה שאת צריכה, אבל גם אני צריכה. חס על הנאמס. רגע! למה אתם אוכלות למעלה? מה? אני אגיד לרחלי. תגידי. אוקיי, רגע. אוקיי, אז אני רואה דברים מוזרים ואני אתקן אתכם. ביי יוש.